דיברתי עם דוקטור מנדלבליך, כן, הוא לא יכול בדיוק חזר מההפגנה של השייח ג'ראח בבילעין, היה שם כולם. בכל אופן, אני בדרך למעבדה, אז תכינו לי את האלקטרונים, כדי להכניס אותם לטרנספורמציה. יופי, זה יקרה שם. די לכיבוש גם לך. להכין, אדוני? סליחה? בום עליי, בום! נתן פרנקו, גאון, יבנה. תוסיף, תגיד פה. למטה, אה? כי פעם שעברה לא שמת, עשית אותם בה. כן, תגידי. יש לך דקה בשבילי? בטח, בשמחה. בדיוק בדרך למעבדה, האוזנר. אוקיי. אתה יכול לעבור לי בפנקר? מה? יש לי פשוט פאנצ'ר באוטו ואני לא כל כך מבין בדברים כאלה, אז אם אתה יכול בבקשה לעזור לי, אז אני מובן. פאנצ'ר? כן. אתה רצית בשביל פאנצ'ר? כן. למה דווקא אני? למה מכל האנשים שנמצאים פה, החלטת שדווקא אני יודע להחליף גלגל? מה? מאמה, כבר 19 פעם שאני עובר ליד הדוכן שלך, פעם אחת לא יצאת לי מינוי, פעם אחת! אבל מה? בפעם הראשונה שאתה צריך להחליף גלגל, למי אתה קורא? לארסים הזיפים! וואו. תקשיב, אני מצטער, אתה יודע, אני לא שמתי לב, כנראה שלא... אני פשוט עובד על עבודה, ולא יודע, פשוט לא נראית לי אחד כזה ש... אחד שמה? אחד כזה, אחד שמה, חוץ מנוי. בסדר? אתה לא נראית כזה, מה אני אעשה? וואו. אתה רוצה מנוי? אין לי בעיה, מה שאתה רוצה. מנה. בטח שאני רוצה מינוי. על אפך ועל חמתך אני רוצה מינוי. אני רוצה מינוי. גם לחוברת הזאת של המדע אני רוצה לעשות מינוי. איך אני אקרא? מה זה פה? אני רוצה מינוי גם לתיאטרון הקרינג'. אז סדנת פרינאו, גם לזה אני רוצה פסל זוגי. כן, שלום, כאן שום סטרטי לאמא של סו. כן, רציתם לברר, אולי אפשר לאסיסטית תקומת את האלישה? לבטל? לא, נוח לנו, בוודאי שנוח לנו. ביי. אחריי, בואו, באמת. צהריים טובים, רבותיי. אנחנו אחרי ביקור בחמון ובטקר, שמענו את המקום הנשל בקולסים של 120 בדקה, כן? על מה אתם חשבתם? וואו, אני לא חושב שזה חשב. אדוני, כן? תן לנו, אנחנו יודעים. שירה, תגידו משהו. תן להם לעבוד, הם יודעים מה שהם עושים. יראה מוכנה שינסו לבנות את העיר, קדומתי, ואותו גזענות, ומעט, אז תנשך את זה, זה יקהה וקהה. מה זה? לא מנסה לילד את הרגל. מה? תגיד לך, בדרך היחידה לחלץ אותו, באמת. לא, תסכבי. יש את זה, נגעת בדליה, הוא יצטרך לעמוד, לעמוד לפתוח את הרגל. תודה רבה, בשעה טובה. תודה לכם על ההרסות, אנחנו לא מספיק להרגישה. אבל יש לי כל הזמן פרסומות. מה, יש פה איזה ילד פה בעגלה? אני מכל ים באמת. לא, במשחקים. מה אני אצלם? לא, אין מה לצלם. שנייה אחת אני לא משגיחה עליך, שנייה אחת. באמת, עכשיו הכל בהתחלה. איזה ביש. עדיף אייטם אחד ביד מאשר אודישן על העץ. ואייטם בכל יבנה זה לפחות 5 צפיות, פלוס אינגייג'מנט של 8% חשיפה לקליפ אורגני. הפרסומת הייתה רק ליוטיוב, היו לוחצים לו דלג על הראש. ואני באמת, אני הכי נגד. אבל מה יכולתי לעשות? האייטם בחר בו. לא מסוגלת את ההתנסות, ואז זה כל מה שאין לי. שלום. אני יודע שבחרתם בשפע יששכר סניף יבנה. אוקיי. והנה אתם מבינים, דיקטר, אנחנו כרגע בקניות קודמות, אנחנו ונתפנה לכם בהקדם. קניות קודמות צריך. אדוני, תתקדם. עקוף.
מה הקאץ'? שום קאץ'. תתקדם. צריך לעבור. רגע, אבל אני לפניו. מספרת בתור הוא 18. אוקיי, תקשיבי, אני הבנתי מה קורה פה. אין לי קשר לשירות לקוחות של פרנדלי. אני עובדת במחקר ופיתוח. שפי ססחה. אין לי כוח למשחקים האלה, אין לי כוח מחיר זול, לקוח יקר. הקופאית ההיא לא בקו. שלום, ותודה שבחרתם בשפע יששכרסקי. יפו, מסוכנת אותי יפו. פנייתכם חשובה לנו. מיד תועברו חזרה לקופה שלי. כוכבה. שפי ססחה. המחיר זול, הלקוח יקר. אני מבקשת שתראו למנהל שלכם עכשיו. אם ברצונך לדבר עם המנהלת, הנאמרי אחת. ממש לא. המערכת לא קלטה את פנייתך. אם ברצונך לדבר עם המנהלת, הנאמרי אחת. אמר 7. הנה מועברת לנציג בשפה הרוסית. Здравствуйте. Спасибо, что вы выбрали